גג העולם. זלאטן? אנחנו בעבודה, אבל לא על גג העולם. לרה. לודי! אני רוצה להגיד משהו למצלמה. אנחנו אמורים להיות שם, על החוף, ולא פה. פה יותר יפה. אנחנו עובדות בכזה? כן, עובדות, עבודה, עבודה. אמיל. ציינו אותך בתחת. בתחת. כי זה גס. איזה יום. זה הדבר הכי טוב שעשיתי כל החיים שבעבודה. הנה הבית שלי. איפה? תארי לי אמא שלי. אני רואה את ה... איזה בת ים פלוס תל אביב השאר. חייב לצלם את זה. אנשים לא האמינו לי שהייתי כאן. החיים טובים. עכשיו איימן יוצא. אוי, זה סטנדרט התרגשות. טוב, אנחנו זזנו, ביי.